لبشتي هملكا أستا شتي نشيم. עם בית המלכות אשר למלך אחשורוש, ביום השביעי כטוב לב המלך ביין, אמר למומן בשתה חרבונה, בקתה ואבקתה ותר וחרקת, שבעת הסריסים המשרתים את פני המלך אחשורוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופייה, כי טובת מראה היא ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים. ויקצוף המלך מאוד בחמתו ברבו. ויאמר המלך החכמים יודעי העתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. והקרוב אליו קרשנה שתר אדמתה תרשיש, מרס מרסנה ממוכן, שבעת שרי פרס ומדי, רואי פני המלך היושבים ראשונה במלכות, כדת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשורוש ביד הסריסים.